אלת הצדק במיתולוגיה הרומית, אנחנו מכירים אותה מחזיקה ביד מוזני צדק, ועיניה מחוסות. העיקרון שהצדק צריך להיות עיוור, עיוור לזהות ולמגזר של בעלי הדין, הוא אחד מהעקרונות הכי בסיסיים של מערכת המשפט. הוא מופיע גם במקורות שלנו, באיסור להפלות לטובה או לרעה אנשים עם מעמד כלכלי איתן או חלש, והוא מופיע בכל שיטות המשפט. בעצם, העיקרון הזה מבטא את התפיסה שמערכת המשפט מחויבת לדון את האדם שעומד בפניה על פי המעשים שלו ולא על פי המגזר שממנו הוא מגיע. אם מערכת המשפט תחטא ותתייחס באופן מובחן לאנשים בהתאם לקבוצה שממנה הם מגיעים, אז מערכת המשפט מועלת בתפקיד שלה. אם היא תדון באנשים בצורה שונה על פי השאלה אם הם דתיים או חילוניים, אם הם עשירים או עניים, יהודים או ערבים, אז מערכת המשפט מועלת בתפקיד שלה. והשאיפה הזו לכך שמערכת המשפט תפעל במנותק מההקשרים הסוציולוגיים של בעלי הדין, היא השאיפה התמידית של מערכת הצדק, ולכן בסמל של אלת הצדק, עיניה מחוסות בשביל שהיא לא תוכל לראות את ההשתייכות של בעלי הדין, ולכן תוכל לדון בהתאם לצדק. אפשר לבחון את הדבר הזה, האם מערכת המשפט פועלת בצורה נכונה או לא, על ידי מבחן היפותטי פשוט, שאני קורא לו מבחן הראי. במבחן הראי, אנחנו לוקחים סיטואציה שבה דן בית המשפט, ומשנים את הזהות המגזרית של בעל הדין. אם בעל הדין הוא יהודי, אנחנו שואלים מה היה קורה אם בעל הדין היה ערבי. אם בעל הדין הוא חרדי, נשאל האם בית המשפט היה מגיע לאותה תוצאה אם בעל הדין היה חילוני וכן הלאה. אם התשובה היא כן, בית המשפט היה מגיע לאותה תוצאה גם אם היינו משנים את הזהות המגדרית של בעל הדין, סימן שבית המשפט פעל בצורה נכונה ונטולת הטיה. אבל אם המבחן הזה, מבחן הרי יביא אותנו לתוצאה אחרת, אז אבוי. זוהי אינדיקציה לכך שמערכת המשפט לא פועלת בהתאם לבעל הדין ובהתאם למעשים שלו, אלא בהתאם להשתייכות המגזרית שלו. וזו אינדיקציה לכך שמערכת המשפט כושלת. עכשיו, העובדה שמערכת המשפט מחויבת להתעלם מההשתייכות המגזרית של בעלי הדין, אינה אומרת שאין עבירות שהן ייחודיות או מועדות יותר לקבוצה מסוימת. יכול להיות, בואו נניח, שעבירות מין מבוצעות יותר על ידי אנשים ממוצא אמריקאי, ביחס לעבירות מין שמבוצעות על ידי אנשים ממוצא צרפתי. נניח לצורך העניין שזה נכון. עדיין מערכת המשפט מחויבת לדון בצורה שמנטרלת את שאלת המוצא. ואם מגיעים אליה שני אנשים, ג'ון האמריקאי וז'ון מרק הצרפתי, היא מחויבת להכיל עליהם דין שווה, למרות שיכול להיות שאחד מהם שייך לקבוצה שיותר מועדת לעבריינות הזאת. באותה מידה, אם גברים מועדים יותר לעבירות תנועה מנשים, ולבית משפט לתעבורה מגיעים שני אנשים, גבר ואישה, ושניהם ביצעו את אותה עבירת תנועה, העובדה שגברים מועדים יותר לעבירות התנועה לא יכולה להיות רלוונטית, אסור לה. בית המשפט מחויב לדון את הגבר ואת האישה על פי המעשים שלהם ולא על פי ההשתייכות הקבוצתית שלהם. כיוון שמושיקו הגבר בבית המשפט לתעבורה אינו מייצג את כלל הגברים, הוא בא כמושיקו. וחדווה, אף היא בבית המשפט לתעבורה לא מייצגת את כלל הנשים, אלא מייצגת את עצמה. עכשיו השאלה היא, האם כשאנחנו בוחנים את מערכת המשפט בישראל, אנחנו נגלה שמערכת המשפט פועלת בצורה נטולת הטיה מגדרית, או שבתוך מערכת המשפט יש אפליה מגדרית בין גברים לבין נשים. ולשם כך,
אנחנו צריכים לקחת סיטואציות די דומות שביצעו גברים ונשים בנסיבות די דומות, ולבדוק האם בתי המשפט מגיעים לאותן תוצאות. והתשובה היא, למרבה הצער, שלא. כשלוקחים נושאים ספציפיים ובודקים כיצד בתי המשפט נוהגים בהם, אנחנו מגלים שהתוצאות שונות מאוד בהתאם להשתייכות המגדרית של בעלי הדין. ניקח את הסיטואציה הקשה של הורים שרוצחים את ילדיהם. עד לאחרונה, כשאימהות רצחו את ילדיהן, הן לא הורשעו ברצח, למעשה הם כמעט אף פעם לא הואשמו ברצח. מדוע? כי אישה שרוצחת את ילדיה, היא מן הסתם הייתה במצב נפשי קשה. אולי היא הייתה בדיכאון, אולי היה לה רקע פסיכיאטרי. ואז כשקוראים את פסקי הדין שעוסקים בסיטואציות האיומות הללו, רואים שבית המשפט אומר, מה פתאום? זה לא היה רצח. היא הייתה בדיכאון, הוא משקלל פנימה את כל הגורמים הללו, והנשים הללו מקבלות נשים קלים מאוד של 4 שנות מאסר, 7 שנות מאסר, 12 שנות מאסר, לא רצח ולא מאסר עולם. לעומת זאת, כשאבות רוצחים את ילדיהם, גם האבות הללו היו בדיכאון, וגם להם היה רקע פסיכיאטרי. לפתע, השיקולים האלה לא רלוונטיים. לפתע, בית המשפט אומר, מה זה משנה? הבן אדם אחראי למעשיו, וזה רצח, ומטיל עליהם מאסר עולם. אז זה דוגמה אחת שבה אפשר להשוות. אף פעם לא יהיה מקרה זהה בנסיבות, אבל כשבודקים את כל המקרים של האבות שרצחו את ילדיהם ושל האימהות ומשווים, פתאום רואים שיש כאן דפוס. אותו דבר במקרים חמורים פחות, לא של רצח, אבל של התעללות בילדים. גם שם מופיע בצורה מאוד מאוד חזקה. שאבות שפוגעים בילדים שלהם הם מפלצות, הם אנשים איומים ונוראים, לא מעניין את בית המשפט ואת המערכת המשפטית, הרקע, הנסיבות המקלות, הדברים הללו לא מהווים גורם משמעותי, ודנים אותם לעונשים חמורים. אני אעיר שטוב שכך, בגלל שאני רוצה להגן על הילדים, אבל כשסיטואציות דומות קורות ומי שפוגע בילדים זו האם, פתאום מערכת המשפט מתנהגת בצורה שונה לחלוטין. רואים גם את זה באופן עקבי. בפסקי דין של האימא המריבה ושל אימא טליבן וכן הלאה וכן הלאה. וזה ממשיך וממשיך מנושא לנושא. למקרים של אנשים שרוצחים את בני הזוג שלהם. גם שם, כשגבר רוצח את אשתו או את בת הזוג שלו זה רצח. כשהאישה רוצחת את בן הזוג שלה זה לא רצח. גם במקרים אחרים חמורים פחות וגם במקרים של פדופיליה. כי כשגבר מנצל מינית ילדים קטינים, זה פדופיליה והוא נענש בצורה חמורה, אבל כשמי שפוגע בילדים מינית זו אישה, אז מתייחסים לזה בצורה מאוד סלחנית. ובואו נזכור את המקרה של הפדופילית מקריית גת, ושל המורה ששכבה עם תלמיד שלה שהיה בן 15. אז הנה אנחנו רואים, באופן עקבי שמערכת המשפט מעניקה יחס מובחן לגברים ולנשים, וגם כשהעבירות דומות, כשהמעשים דומים, ואפילו כשהנסיבות המקלות דומות. מדוע זה קורה? זה קורה לדעתי בגלל שמשהו עמוק בתוכנו מתייחס לנשים כאל חלשות, ולכן מסביר אישה שפועלת בצורה עבריינית כמישהי שהייתה במצוקה ופעלה מתוך המצוקה, והפשע שהיא ביצעה מבטא דווקא את החולשה שלה. עכשיו, יכול להיות שזה נכון בחלק מהמקרים, אבל זה נכון גם בחלק מהמקרים ביחס לגברים. אם בית המשפט היה פועל במנותק מהטיות מגדריות, אם בית המשפט היה פועל עם כיסוי העיניים של לילת הצדק, אז הוא היה בוחן כל מקרה לגופו. ולא היה מכריע בתיקים האלה לפי ההשתייכות המגדרית של בעלי הדין. עכשיו, הדבר המפתיע באמת הוא שהיינו מצפים שבית המשפט יהיה מודע לסכנה
שבהטייה המגדרית וינסה להילחם בה, ינסה לשאוף לאובייקטיביות שאליה מערכת המשפט מחויבת. אבל פתאום כשקוראים פסקי דין, נדהמים. ומערכת המשפט אומרת לפעמים בפה מלא את ההפך. לא מזמן הגיע לבית המשפט העליון תיק שבו גבר ואישה, בני זוג, הואשמו בסחר בסמים. הם פעלו יחד. אפילו האישה הייתה קצת יותר אקטיבית מהגבר בסיפור הזה. וכשהם נחשפים על ידי המשטרה, את האישה שולחים למעצר בית, שזה לא אידיאלי, אבל זה דרך די טובה לנהל את ההליכים המשפטיים, ואת הגבר שולחים למעצר עד תום ההליכים, בבית מעצר. סיטואציה מאוד קשה. והוא פונה לבית המשפט ואומר, איך זה ייתכן? שנינו עשינו את אותה עבירה, שנינו עשינו אותה יחד. איך ייתכן שאותה אתם שולחים למעצר בית, ואותי אתם שולחים למעצר עד תום ההליכים? ועונה לו בית המשפט העליון, אני לא רואה בזה בעיה. יש יותר גברים עבריינים מאשר נשים, ונשים כשהן עברייניות, הן עושות זאת בגלל היסטוריה אישית קשה ומצוקה. קוראים ולא מאמינים. במקום שבית המשפט ישים על נס את השאיפה לפסיקה נטולת הטיות, הוא מציב על הנס באופן מופגן ומוצהר את העובדה שזה לגיטימי להפלות בין שני אנשים שביצעו את אותה עבירה בגלל הסקטורים שמהם הם מגיעים. כלומר, המסקנה היא שבמדינת ישראל יש שתי מערכות משפט. יש מערכת משפט אחת לגברים ומערכת משפט אחרת, שונה, לנשים. השוני הזה בין שתי מערכות המשפט יבוא לידי ביטוי בשאלה האם האנשים יועמדו לדין. אם הם יועמדו לדין, באיזה עילה, איזה עונש תבקש התביעה, באיזה נסיבות בית המשפט יכיר כנסיבות שצריך להקל, ומעל הכל בעונש שבית המשפט יקבע לגברים מצד אחד ולנשים מצד שני. המבחן כדי לבדוק את זה הוא מבחן פשוט, מבחן הראי. אנחנו צריכים לקחת פסק דין, לדמיין שהנאשם או הצד שעומד שם לדין, המגדר שלו הוא שונה. אם זה גבר, נחליף את זה לאישה, אם זה אישה, נחליף את זה לגבר. ונבדוק האם בית המשפט היה מגיע לאותה תוצאה. תודה רבה.